תרוויחי לך מקום שנעים לך בו לשבת. אפשר על כרית להגביה את האגן או על כיסא, רק שכפות הרגליים יהיו מונחות, מושרשות על הקרקע יציבות. הזדקפי. קודם כל תארגני לך את המרחב שככה יהיה כמה שפחות רעשים והפרעות. אפילו תבקשי עכשיו שקט ושלא ייכנסו, כדי שיהיה לך את כמה רגעים האלה באמת למפגש אמיתי וכנה ורך עם עצמך. אז אני אשמח ככה ללוות אותך באמת ברכות פנימה, להקשבה, למדיטציה לא ארוכה, אבל עם הרבה מאוד כוונה. כוונה לסליחה ולמפגש עם הבטן. הבטן שלנו שעברה ועוברת הרבה מאוד שינויים בנראות שלה, בתחושות שלה, ברגשות שהיא אוחזת בתוכה, שהיינו ילדות ובטח עכשיו כנשים בוגרות. אז השינויים האלה מן הסתם משפיעים עלינו, והדיאלוג עם הבטן הזאת הוא דיאלוג מתמשך, שלחלקנו לפעמים היינו אולי מאשימות את הבטן הזאת ורוצות שכבר תיעלם ותעוף מפה, וכל מיני מילים ככה שלוקחות בתוכם הרבה מאוד אנרגיה של אולי דחייה או אשמה או אכזבה, והתדר הזה מייצר סוג של מלחמה פנימית במרחב הזה הפנימי שלנו. ואם נרצה להביא לשינוי בתפיסה שלי או מהניסיון שלי, אנחנו נרצה שותפות, אנחנו נרצה שלום בבית הזה הפנימי, כדי להביא באמת למצב שאנחנו במסע הזה ביחד עם כל החלקים שלנו, וכמובן עם הבטן. אז בואי תעצמי עיניים. תרגישי שעמוד השדרה ככה משוך למעלה, אבל לא בהגזמה, לא במתח מיותר, אבל כן להיות בישיבה ערנית. נרפה את שרירי הפנים, הכתפיים, צוואר, לאט לאט ככה במורד כל הגוף. ניקח שאיפה, נרגיש את ההתרחבות של הבטן, של החזה. נשיפה, נרפה, נשחרר. אפשר להניח לרגע כפות ידיים על הלב. ולהגיד קודם כל לעצמך תודה. תודה על הבחירה הזאת רגע לעצור ולפגוש אותך. רק את עם עצמך. לפגוש מתוך מרחב סקרני, מתוך מקום של שקט. מזמינה אותך ככה בעיני רוחך לצלול מטה אל מרחב הבטן. אפשר להניח את כפות הידיים על הבטן ברכות. תבחרי את המגע שנעים לך. האם הוא אדמתי ועמוק בבטן? האם הוא רך? האם הוא סטטי ללא תנועה? או שהוא דינמי? אולי תרצי מין ספירלות או מעגלים כאלה של ליטוף. תבחרי, תרגישי מה באמת עכשיו הבטן החמודה שלי מבקשת. חייכי אליה. חייכי אליה כמו שחייכת אל הילדה שלך, אל מישהי שאת כל כך אוהבת ורוצה בטובתה. חייכי אליה מבחוץ, חייכי אליה מבפנים. חייכי אליה ותגידי לה, אני כאן עכשיו, גם אם התרחקתי, גם אם נלחמתי. גם אם כל כך רציתי שכבר תשתני, גם אם שפטתי אותך. אני כאן עכשיו. התקרבי אהובה. התקרבי צעד צעד ברכות ושבי קרוב אלייך לתוך מרחב הבטן. הרגישי כמה שהיא ראויה לאהבה.
כמה שהיא טובה אלייך, כמה טוב היא הביאה לחיים שלך. אם יש לך ילדים, אז הבטן הזאת הכילה אותם בכל כך הרבה הגנה ורוך וחום והזנה. והאור הזה של הבטן התרחב כדי לפנות מקום לחיים החדשים שבתוכך. ואם עדיין לא צמחו חיים חדשים בתוכך, יש שם את מלוא הפוטנציאל לזה לקרות. הרגישי את זה, נשמי לשם, והודי לבטן שלך, תודה. תודה על זה. תודה כמה מופלאה את. כמה שהבטן הזאת שלי גם עוטפת ומגינה על כל כך הרבה איברים פנימיים חשובים לבריאות ולקיום שלי. תודה לך, בטן אהובה, תודה. נשמי והתרחבי אליה ותפני למקום. אני מבקשת סליחה מהבטן שלי, היקרה והאהובה. סליחה על כל הפעמים ששפטתי אותך, שהתבוננתי בך במבט מקובץ, בגועל, שבחנתי אותך בעיניים פוגעניות, בעיניים שופטות. אני מבקשת ממך סליחה שיעצתי בך מעבר לקצב שהיית מסוגלת באותו זמן, שדחקתי בך. אפשרי עם הנשימה לאור להיכנס אל תוך המרחב של הבטן. לרווח שם, לשטוף את כל המרחב הזה באור חדש. ועם הנשיפה החוצה, שחררי, שחררי, שחררי. כל מה שכבר לא תומך בך, את כל מה שדבק בך מבחוץ ומבפנים. אמונות ורעיונות קדומים על מה אמור להיות. שחררי את הבטן הזה מהמשקל העודף הזה, המשקל העודף שהתודעה נטעה בתוך המרחב הזה של הבטן שלך. נשמי והמשיכי לחייך חיוך עדין. חיוך של אהבה פשוטה וטהורה. אפשרי לעוד אור לשטוף את הגוף. ואת מרחב הבטן להביא לשם ריפוי וחמלה, להמון המון אהבה. יד טובה נוגעת, עושה שלום.
הישארי במצב הזה כמה שנחוץ לך, בנשימות רכות, בנוכחות שקטה ואוהבת, שאת ראויה לה. כולנו ראויות לה. הודי לעצמך